מחלת האקנה עלולה לגרום למצוקה גדולה ואי נעימות רבה למתמודדים עמה בשל המראה ולעיתים אף כאב. החשש הגדול מפני צלקות מחייב אף הוא טיפול מקיף לבעיה. קיימים מגוון שיטות וטיפולים לטיפול באקנה, טיפול עצמאי, טיפול בעזרת קוסמטיקאית וטיפול בליווי של רופא עור. על כל השיטות, יתרונותיהן וחסרונותיהן בסרטון שלפניכם. אז איך מטפלים באקנה? איך מטפלים בפצעי בגרות? אז למעשה יש כמה כללים. אחד הדברים היותר חשובים, קודם כל לעשות את ההבחנה וללכת לרופא עור ולקבל את ההנחיות. מה עוד אפשר לעשות? אז קודם כל חשוב לזכור שהדרגת חומרה היא מאוד חשובה והפיזור, כי אם יש לנו מעט אקנה ובעיקר על המצח, סביר להניח שגם רופא העור יציע לנו טיפול מקומי, ולא טיפול שהוא בכדורים או כל מיני אפשרויות אחרות. הכללים שאפשר לעשות בבית הם קודם כל לשמור על הנושא של ניקיון של הפנים, להשתמש בסבון פנים, לא חומצי. יש כל מיני תכשירים שמכילים חומצה סליצילית, שהמטרה שלה זה בעצם לפתוח את אותה סתימה שתיארתי בעבר לגבי הסתימה של בלוטות החלב, שזה יכול בהחלט לעזור. דבר נוסף, אני הרבה פעמים משאלת מה עם קוסמטיקאית, מה התפקיד שלה בתוך הדבר הזה. אז אני אומרת שאם אתה הולך למישהי שהיא אחראית ויודעת במה מותר לגעת, אז בהחלט יכול להיות לה תפקיד מצוין בפתיחה של אותם קומדונים שחורים, על מנת שלא תהיה דלקת מסביב, ולא שאנחנו נעמוד מול המראה ונוציא את אותם שחורים, ובהחלט אפשר להיעזר בה. אבל מה שחשוב לזכור, וזה כמובן הסיבה שגם הזכרתי את הנושא של רופא עור, שאם יש איזושהי בעיה מאחורי זה, כמו איזושהי בעיה הורמונלית, צריך לתקן אותה, אחרת אנחנו בעצם ניתן טיפול, ולמעשה כשנגמור לתת טיפול, הכל יחזור חזרה. אז אני בוחנת שני דברים, אחד את הנושא של פיזור הפצעים, ואחד את החומרה שלהם. האם ניתן להסתפק בטיפול מקומי, שאפשר לחלק אותו לטיפול אנטיביוטי, יש תכשירים מקומיים אנטיביוטיים שאנחנו נותנים הרבה פעמים כדי להפחית את הדלקת. האם אני רוצה לטפל בחומר שהוא אמור לפתוח את אותם סתימות, עם חומצה סליציל או בנזויל פרוקסיד, אותם חומרים שאנחנו פותחים, והאם אני רוצה לתת משהו שיעשה שהוא קילוף מאוד עדין של עור הפנים. השלב הבא, שלפעמים אני רואה שיש פיזור שהוא נרחב יותר, או החלק הדלקתי הוא מאוד משמעותי, זה שימוש למשל באנטיביוטיקה. יש סוגים שונים של אנטיביוטיקה שאנחנו אוהבים לתת אותם, או הם מתאימים לאותו סוג אוכלוסייה של חיידקים, שהם בהחלט יכולים לשפר את המצב, ובנוסף לזה יש להם פעילות שהיא אנטי-דלקתית. חשוב לקבל את ההנחיות הנכונות, איך לוקחים אנטיביוטיקה, מתי לוקחים את האנטיביוטיקה, אבל בהחלט ניתן לראות שיפור מאוד משמעותי. ואחד הכוכבים החשובים ביותר, זה אותו סוג של רטינואיד, שהוא בעצם ויטמין A סינתטי, שיש כמה שמות מסחריים בשוק, ולמעשה אנחנו נותנים אותו, וזה אחד הטיפולים שבעצם פתח בפנינו ערה נפלאה מבחינת היכולת הטיפולית ומניעת הצלקות. טיפולים נוספים שאני אזכיר אותם, זה טיפולים שהם יותר טיפולים ברמת מה שנקרא הפוטודינמיק, או למשל הנושא של אור כחול. זה בדרך כלל שילובים שאנחנו נותנים במצבים שהם לא ציסטיק אקנה, לצורות הקלות יותר, שניתן לראות לעתים שיפור בזה. ועוד שאלה שאני נשאלת הרבה מאוד פעמים, זה הנושא של דיאטה. אז מה לגבי דיאטה? אז הספרות קצת מבלבלת, כי אין הרבה מאוד מחקרים. אנחנו היום יודעים שלפעמים מוצרי חלב בצריכה מוגברת יכולים להחמיר את האקנה, אבל בהחלט קשה לי לבוא ולומר איזה דיאטה היא הדיאטה שמונעת את הנושא של אקנה. אבל אני חושבת שמה שחשוב לזכור זה שבעצם ניתן היום לטפל בכל סוגי האקנה, והכי חשוב זה ניתן למנוע הצטלקות, והדבר השני זה שאנחנו יודעים שהפגיעה הנפשית לעתים, לאותם נערים שסובלים מאוד מאקנה, היא מאוד משמעותית, ניתן להעביר להם מסר, אפשר לטפל.